שמח לכולם! מה זה, איפה? אין פה אף אחד. אלוהים ייקח אותך, חנה, לבשתי את הבגדים הכי יפים, הכי יפים שיש לי בארון ואת לא נמצאת פה. אלוהים ייקח אותה, רגע, אני חייב... הפעם אני גומר איתה את הסיפור הזה, בספר תורה אני גומר אותה. הלו, חנה, יא מעבולה, תגיד לי, אלוהים ייקח אותך, אם אני תופס אותך, את מתה, את מזמינה אושפיזין ואין פה אף אחד? אין פה אף אחד, אלוהים ייקח... אם אני תופס אותך, אני מאושפיזין אותך בבית חולים איכילוב, נשבע לך בספר תורה. יאי, אם אני תופס אותך, המטומטמת. אני פה בסוכה, אין פה אף אחד. אין פה אף אחד, אלוהים ייקח אותך. איזה הפתעה? הכנת הפתעה? איפה הפתעה? רגע. טוב, אני חוזר אליך, נראה לי, אני רואה את ההפתעה. יא. איזה התרגשות, הנה אני לא רואה, אני כאילו מופתע, הנה. יואו, אחי אדם שיש לי יום הולדת! היום יום הולדת, מה יש לך? תשאיר, נו, יואו, בספר תורה למי ייקח אותה, זה הליסנים המסוכנים האלה, אין לו לקחת, תלך מפה! יאי! עצלו! עצלו! ימי, אני תופיד אותך, אתה בספר תורה, אתה מבטל! מי מחזיק מטאטא עם סוכה עם דשא? מי מטומטמת? בוא, קראתי לה, תפגישו אותי אם אני מת היום. אם אני מת היום, אז אילו! אז אילו! לצן!